גולן מול ג'ובאני רוסו. איזה מתח. איזו מלחמה. האם ג'ובאני ייקח? האם אייל ייקח? וואו, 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 וואו. שש! וואו, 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 מי לוקח את המשחק הזה? מי לוקח את המשחק הזה? אייל גולן או ג'ובאני רוסו? מי לוקח? בסדר, בסדר. מי לוקח את המשחק? וואו, וואו, אייל גולן מוביל בענק. וואו, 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 וואו. וואו! וואי! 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 ו